לקוחות מתפרק טוענים שהארונות מתפרקים. אתה יודע, וולה גדלו ברסומים באירינג. מה זה אומר? ארון שלי כמו ממשלה שלך. אתה חושב שזה לשנים, אבל זה מתפרק. חפות. ארון חדש לא אמור להתפרק. פשוט קונים ארון ברהיטי דורון. ארונות בהתאמה אישית מ-999 שקלים, וגם הובלה והרכבה רק 200 שקלים, לא משנה כמה קונים. רהיטי דורון, פשוט טוב יותר.